גבעת התחמושת שלטה באש על בית ספר לשוטרים, וגבעת המפטר שלטה באש על גבעת התחמושת. זאת אומרת, זה היה אחד מעל השני. כאשר ההיגיון מאחורי זה היה, מפסידים את הקרב בבית ספר לשוטרים, נסוגים אחורה לגבעת התחמושת, אם גם שם הוכרע הקרב, נסוגים לגבעת המפטר. כאן בצד ימין, זה ה... הנה, רואים את האתר הנצחה של חטיבת הראל פה בצד ימין? זה גבעת המפטר. יש פה הנצחה של הראל וגם של דוכיפת, שהצטרפו לראל ב-67. השאירו פה בונקר אחד, נדמה לי, בתעלה, לא השאירו יותר מדי. בית קברות מוסלמי, והאנדרטה הזאת שהוקמה על ידי הוואקף בסיוע הרבנות הראשית אחרי 67, אנדרטה לחיילים הירדנים האמיצים שנהרגו כאן במלחמת ששת הימים. בתוך המלחמה וקצת אחרי אספו את כל הגוויות, חלק נקבר פה, חלק נקבר בירדן, היו להם חיילים פלסטינאים. אז זאת האנדרטה, ובכיוון הזה מאחורי העצים רואים את הר הצופים עם האוניברסיטה ואת הר הזיתים בכיוון הזה. איפה שאני מצביע זה המגדל של אוגוסטה ויקטוריה, שם. חשוב להכיר את זה, הרכס של הר הצופים אוגוסטה ויקטוריה היה אחת המטרות של הראל במבצע יבוסי, מבצע קלישון, אפריל 48. הגדוד החמישי. כן, הגדוד החמישי. אז נלחמו על זה, המודיעין לא היה מספיק טוב ולא הצליחו לכבוש. המודיעין על הגדרות לא נתן תמונה אמיתית, והייתה גדר וחצי שלא הצליחו לפרוץ אותה. אחד ההרוגים בקרב הזה היה הבן של חיים עזז, הסופר, זוזיק, כן. זה אוגוסטה ויקטוריה, לכאן חזרו ב-67, בדיוק לאותו מקום, אבל הפעם על שרשרות של טנקים. האוניברסיטה, רואים אותה יפה, מעבר לפינה של החומה, זה מוזיאון רוקפלר, נפתח ב-38, רואים את המגדל שלו, איפה שהדגלים, מהמבנים היפים ביותר בארץ, שווה לבקר בו, גם לא עולה כסף. התצוגה לא השתנתה מ-38. מה ששמו ב-38 זה מה שמוצאים היום. חוץ מכמה דברים שרשות העתיקות הוציאה משם, שם המשרדים של רשות העתיקות היום. אבל שווה להגיע, רק בשביל הארכיטקטורה, עזבו את כל השאר. ממש מבנה יפהפה. זהו, החומה, זאת החומה הצפונית כמובן, הפינה של החומה. בחומה הזאת יש שני שערים, שער הרחמים. מה? המזרחית. לא, הצפונית. זה הצפון מזרחי. רגע, יש למישהו מצפן. זה צפון מזרחי. אז זאת החומה הצפון מזרחית, שתי שערים יש בה, שער האריות ושער הרחמים. שער הרחמים כמובן סגור. למה לא הלכנו כאן קודם? כי זו הייתה נקודת ריכוז השפעה של העיר העתיקה. מי שהלך כאן פעם הלך בשביל הזה, וכאן היה נורא מסריח. כל המכוניות שאוספות זבל בעיר העתיקה ומגיעות לכאן, מרכזים את זה ומכאן מוציאים את זה. אז הטרמינל הזה נסגר, והיום אנחנו הולכים בשביל מסודר ויפה. בואו.
חיים, יש כאן נקודת משטרה בפנים, וחבורת שוטרים נלכדה בפנים, זרקו להם פנימה לפידים בוערים, הם כמעט מתו. היה אחד הרגעים הקריטיים של היום הראשון של האינטיפאדה בירושלים. שער האריות נקרא כך על שם התבליטים של האריות שנמצאים פה, שניים בצד ימין, שניים בצד שמאל. יש משייכים אותם לבייברס, אני יודע, בסדר. בסדר, בואו, לפי הכפתור בזנב זה אריה. מה? לא, הרבה פעמים אומרים ברדלס, אז אני אמרתי, זה לא ברדלס. כן. שער האריות נבחר כנקודת פריצה לעיר העתיקה ב-67, משום שזאת הנקודה הכי קרובה להר הבית. זאת אומרת, כל השערים האחרים מובילים את הכוח שפורץ פנימה לסמטאות. וקרב בסמטאות הוא קרב מוות למי שתוקף. ולכן הרעיון היה רעיון חכם, להיכנס פנימה, ופה 10 מטר מהשער שמאלה, נכנסים להר הבית, פלטה גדולה שטוחה, שממנה אפשר לצאת לעיר העתיקה דרך כמה וכמה שערים. ומי שחרר את מי נקרא את החיילים הירדנים מהעיר העתיקה? אף אחד לא מספר על זה. תראו, רגע. בוא אני אעשה סדר. הרי הצבא הירדני נשלט ממצרים. הרמטכ"ל המצרי היה מפקד הצבא הירדני. עכשיו, האינטרס של מצרים בירושלים הוא קטן מאוד. ולכן הוא הוציא באיזשהו שלב פקודת נסיגה. זה לא היה בשלב הזה, אבל כשהכוח הירדני, יש אומרים בפקודה, יש אומרים בחוש, לא בחר להילחם בתוך ירושלים העתיקה. יש שם יותר מדי מקומות קדושים לנצרות ולאסלאם, חיילים הירדנים לא בחרו להילחם. הם כן נלחמו מהחומה החוצה. כשהסיירת יורדת בכביש, עוד מעט נתייחס לזה, אז הם יורים עליהם מהחומה. זה כן. גם הם נתנו את הראש לחבר'ה ברוקפלר. בתוך העיר העתיקה לא היו קרבות. לא היו קרבות בתוך העיר העתיקה. בחוש, אני מניח, האנשים האלה לא בחרו להרוס את העיר העתיקה. לא בחרו להביא לעיר העתיקה את מה שעבר על הרוב היהודי ב-48, ששני שליש מהרוב היהודי היה יהי חורבות. הכוח של איתן אריאלי מוביל את הטור שיורד מהר הזיתים. הם יורדים בכביש שאנחנו נרד בו אחר כך. פונים שמאלה ותקף ימינה, זיסמן מוביל את הכוח. הוא מוביל אותו לכאן, מגיעים השער סגור ולא פורצים את השער. חבר'ה, התמונות שמופיעות בשחזור לטענת זיסמן לא היו. לא היו. זאת אומרת, כשהצנחנים פורצים פנימה, אין טנק שתקוע פה. הצילומים של הטנק התקוע זה בשחזור. לי זה היה חדש לשמוע את זה ממנו. כשהם נעים לפה, אז על יד תחנת הדלק, שנראה אותה כשנרד למטה, יש טנק שלנו בוער, הוא נפגע והוא בער. למטה יש טנקים פגועים בגשר. הם יורדים, עולים בכביש הזה ונעמדים... מה? פה עמד אוטובוס שבער. אוטובוס מקומי ירדן. חבר'ה, זה בשחזור. זה בשחזור, זה לא היה באמת. אבל יש גם טנק אחד הפוך בתוך הוואדי. בוואדי כן, אני מדבר על כאן. יש, שם יש טנקים גם על הגשר וגם לידו. השער הזה היה סגור, וזיסמן מתלבט אם לראות חש, או מאיך, או חלול. ובסוף הוא יורה מאיך. מה ההבדל ביניהם? חש זה גוש פלדה שאף מהר, נקודה. יודע לעשות חור קטן. אין איזה גדול, בתוך חלל. לא, לא, עזוב, בשער הוא היה עושה חור קטן. חלול עושה אותו חור קטן, אבל עם זרם של גזים.
וזיסמן יורה על זה מאיך, מטווח מאוד קצר, המאיך פה שובר את השער. ואז פותחים אותו ונכנסים פנימה בריצה. ושוב, נכנסים שמאלה. הטנקים נשארים פה. הטנק לא עובר בסוף? לא, לא, טנק לא יכול לעבור פה. בשחזור הראו טנק שנמצא בשער. זיסמן אומר לא היה, באמת לא היה. אז... תיקון. כמו שאמרנו, כל אחד בקרב רואה את מה שהוא רואה. כן. הכוח שהגיע לכאן היה כוח טנקי מפיקודו של איתן אריאלי מפלוגה זין, מגדוד 95, של חטיבת הראל, שכלל טנקים גם מפלוגה זין, גם מפלוגה A של הגדוד, וגם טנקים של הגשאפ. גדוד השריון הפיקודי, שטנקים שלא צורפו לכוח. בפועל, הטנק הראשון, הטנקים הראשונים שהגיעו לכאן, איתן אריאלי לא הגיע לכאן, היה מקום אחר, הטנקים הראשונים שהגיעו לכאן היו טנקים של הגשאפ. סיפור הטנק התקוע הוא נכון. העניין הוא שכשזיסמן הגיע, כבר הוציאו אותו. זיסמן לא היה הראשון, זה התיקון, בסדר? הטנק של הגשאפ הגיע, נכנס בהתחלה ונתקע במשקוף הפנימי. וזה גרם לתקיעה של השער, וזה גרם לזה שצנחנים לא יוכלו להיכנס במהירות שהם רצו, זחלו מתחת, טיפסו מעל. זה גם גרם לקטע שאנחנו נגיע אליו בהמשך בשער יפו, שנמצא איתנו כאן יהודה ניסנמן, תרים רגע את היד. שזה הסיפור המעניין, שבמקביל לאירוע כאן בשער העריות, ובמקביל לזה שאוקיי פורצים אבל הטנק תקוע אז בעצם קשה לעבור, יהודה מפעיל D8 מפלוגת ההנדסה של החטיבה, שהיה אמור להשתתף עם אחד הגדודים בקרבות הרדאר. ה-D8 נע לאט מדי, הוא מתנתק מהכוח, עולה לירושלים עם הטנק שלו, עם הכלי שלו, עם הטרקטור שלו, בכביש הראשי, חובר לקציני ההנדסה בפיקוד, והם שולחים אותו למשימה. נגיע אליה אחר כך. והמשימה היא, אנחנו בבעיה פה בעריות, לך לשער יפו, תפרוץ את החומה שחוסמת שם את השער, ונכניס גם משם כוחות. הוא האיש שייחד את ירושלים. הבאנו אותו פה היום, נדבר על זה קצת שם, תקבלו גם תמונות, אבל אני רק אומר, אני מזכיר את זה כאן כי אני חוזר לסיפור הטנק. היה טנק, הטנק אכן נכנס, אכן נתקע, גררו אותו, זיסמן עם כל הכבוד, הגיע אחר כך, הטנק כבר היה בחוץ. מי שנתקע פה זה הסגן של קמרה, מהגשאפ. אוקיי. מתי היה הסיפור של מוטה עם הזחלה מבן צור, מושקה בן צור? ואחר כך? בכל מקרה, אחרי שהוציאו את הטנק. כן, לא, תראו. הטנקים הובילו את הכוח. הטנקים הובילו את הכוח. על זה אין ספק. עכשיו אני אגיד משהו אישי. אני אמרתי את זה ככה בשיחה פרטית קודם. כשאני בטיולים האלה יש לי הרגשה של פורסט גאמפ. מכירים את הסרט? סיורים, לא טיולים, סיורים. סיורים, כן. מכירים את הסרט פורסט גאמפ? איש פשוט שהיה שם כשקרו מאורעות היסטוריים. הוא היה בווייטנאם, והוא היה גם בצדת המיליון נגד וייטנאם. הוא היה זה שראה את האינסטלטורים פורצים לווטרגייט, מה שהפיל את הנשיא, והוא היה גם במשלחת הפינג פונג שפתחה את היחסים עם סין. כן? אז אני מרגיש ככה פה. יש אנשים שהיו כשהדברים קרו, ומשום מה הם לא רואים חשיבות גדולה למעשה שלהם. המעשים הקטנים האלה הם שעושים את ההיסטוריה, לא מעשים גדולים. לא, לא, שנייה. ההחלטה לחבר את ירושלים היא החלטה גדולה שהתקבלה בכנסת. אבל מישהו עשה מעשה קטן בדרך, והוא היה שם, הוא עשה את ההיסטוריה. עכשיו, יהודה, אתה תקבל זכות דיבור? לא, לא, אני רוצה להגיד משהו, בקשת למה שאתה אמרת. ברגע שאני קיבלתי משימה, לא חשבתי שזה היסטוריה, חשבתי להציל חיי אדם. כמה שאני עובד יותר מהר, אני מציל חיי אדם. היה לי מקרה גם ביום כיפור, שאני פרצתי את הסוללות להוריד את הדובות למים. לא חשבתי שאני עושה היסטוריה, חשבתי באותו רגע לשמור על החיים שלי ולבצע את המשימה. ברור. אם אתה בא ואתה אומר לי, עושה היסטוריה, בדיעבד היום? כן, עשיתי היסטוריה, באותו רגע לא חשבתי. בסדר, אני אומר, גם הסרט פורסט גאמפ מדבר בדיוק על זה.
הבן אדם לא ידע שהוא עושה היסטוריה, אבל הוא הפיל את ניקסון. הוא הפיל. רישומון, רישומון. כן. אז לפי מה התורה הזה, אם הטנק ירה, ירה או לא ירה? לא ירה. לא ירה. זהו, אז תראו, בסיפור על ירושלים יש מלא גיבורים שכולם היו ראשונים בכותל וכולם היו ראשונים בעיר העתיקה, ואתם יודעים מה? זה ממש לא חשוב. זה ממש לא חשוב מי נכנס דקה קודם או דקה אחר כך. זהו, הדלת היא דלת מקורית, החומה היא עותמנית, בערך 500 שנה, הדלת היא מקורית, מי שיסתכל עליה זה לוחות ברזל מחוברים בניטים לעץ, אין דיקטים, אז לא היו עוד דיקטים בכלל. אז שווה להעיף מבט על השער, כל השערים בירושלים הם מקוריים. מה זה מקורי? כמה זמן בערך? 400 שנה? כמה מאות שנים, קשה לדעת, לא כתוב תאריך ייצור. מי עשו אותם? הטורקים? הטורקים עשו, כן. מה זו? מזרחית בדיוק. ועכשיו 500 שנה ועוד שנתיים. מה זאת מזרחית בדיוק? אבל אף אחד לא אמר אחרת. עיר דוד, אף אחד לא אמר אחרת. ספר מה קרה למהנדסים שתכנית שלמה כזאת יפה. זה מזרח, זה ברור, אין ויכוח על זה. חבר'ה, אז בואו, נעיף מבט ובואו נרד למטה לפגוש את האוטובוס. יש פה פרדוקס, הערבים קוברים את מתיהם עם הרגליים לכיוון מכה. עם הראש לכיוון חברים, תתקרבו בבקשה. זאת האנדרטה של סיירת החטיבה. היא הוקמה... זה לא יהיה יותר חזק ממה שאני מדבר, תאמין לי. האנדרטה של סיירת החטיבה נמצאת כאן. הגשר זה מה שאתם רואים למטה. על הגשר אי אפשר היה להקים אותה, הקימו את האנדרטה כאן. יש פה הנצחה של 73 וגם אחר כך כל הקרבות של הסיירת הזאת. תסתכלו על הגשר, הסיירת הגיעה לכאן בגלל טעות בניווט. הם היו צריכים לקחת את הכביש מתחנת הדלק לכיוון הרכס, והם המשיכו ישר, פשוט המשיכו ישר, ואז הם נתפסו על הגשר באש צולבת גם מההר וגם מהחומה. בסופו של דבר מי שחילץ אותם זה הטנקים, גם של גדוד השריון הפיקודי וגם שני טנקים של הראל שהשתתפו כאן. בואו נרד למטה, האוטובוס מחכה שם. זה את המדונה? כן, אתה צועק? זה... לא, לא, זה בסדר. להשתלט על הרכסים קודם כל, ומהרכסים לרדת למטה, ומשם באמת ניתנה הפקודה שהטנקים של איתן יובילו את הכוח. הכנסייה שעברנו אותה כרגע נקראת כנסיית כל האומות, נבנתה בשנות ה-20 של המאה הקודמת, והכנסייה כאן בסיבוב זאת גם כנסיית גת שמנים, אבל היא מוקדשת למרים האימא של ישוע, שלטענת היוונים האורתודוקסים קבורה פה. לטענת הקתולים היא קבורה בהר ציון, בדורמיציון. וירתנו הנמל הר ציון. שאתה רוצה להר הצופים? כן, כן, ישר. הר ציון.
הר הצופים, כמו שדיברנו. כי אמרת להם ארוחת בוקר, אז אמרתי שצר שם. לא. אמרתי ארוחת בוקר מאוחרת. בצד ימין, איפה שאתם רואים את הברושים, יש גן מורמוני מאוד יפה. מטופח, ממש גן יפה, לא מכירים אותו. אם אתם מחפשים מקום לשבת בשקט ככה, אז זה הגן. יש לפניו מגרש חנייה אפילו. איך מגיעים אליו? איך מגיעים אליו? רואים את המגרש, עולים מהכנסייה למעלה. עכשיו... העלייה הקשה הזאת? עכשיו, כן, בית הקברות משמאלנו, והסיירת צריכה לרדת ימינה בצומת שנגיע אליה עכשיו, בצומת של תחנת הדלק. עכשיו, אנחנו התחלנו ללכת כאן, רואים את תחנת הדלק? פה בצד ימין, אז כאן, בצומת, בער טנק של הגשב. ישר וימינה. הם היו צריכים, הם באו מוואדי ג'וז והיו צריכים לרדת כאן ימינה. אנחנו נעלה בכביש הזה הימני, כשנרד מאוגוסטה ויקטוריה. אנחנו נעלה מכאן. אבל הם באו מוואדי ג'וז, מלפני האוטובוס, והיו צריכים לקחת שמאל החזק, במקום זה המשיכו ישר. אני לא כל כך מתפלא, כי זה נעשה בתוך שערה וזה נעשה בחשיכה. אז הם פשוט המשיכו למטה, כי זה מפתה להמשיך למטה. עכשיו רואים יותר טוב את האוניברסיטה, את הקמפוס בהר הצופים, את האוניברסיטה המורמונית, זאת עם הקשתות הגדולות, ואת אוגוסטה ויקטוריה, בית החולים הגרמני שנולד ב-1898. הראל בירושלים מתחיל ביום שני, היום שבו פרצה מלחמת ששת הימים, אחר הצהריים. כשהיא מקבלת פקודה לפרוץ מפרוזדור ירושלים צפונה ולהגיע עד 4 בבוקר לאזור תל אל פול, והיא עומדת במשימה, ואז מאזור תל אל פול חלק מהכוח יורד דרומה לגבעת המבטר, ומגבעת המבטר אנחנו ניסע בעקבות הטנקים שנוסעים על הרכס מהר הצופים להר הזיתים. הר הצופים היה בידינו כל התקופה, אבל כמות החיילים שהייתה שם הייתה קטנה, והיה כל הזמן חשש שהירדנים יסתערו על ההר הזה ויכבשו אותו עם הרבה אבדות לכוחותינו. היו 120 חיילים על ההר, שלכאורה היה להם רק נשק קל, למרות שהיו להם גם טולרים, הצליחו להגניב לשם טולרים. עיריית ירושלים הזמינה תחרות פתוחה של אומנים לפסל שיוצב כאן. מאחר שזו תחרות פתוחה, כל אחד יכול להשתתף. במורה לאומנות במתנס בחולון פנתה לחוג שהיא לימדה, זה היה חוג אחר הצהריים, ואמרה בואו נשתתף בתחרות. רק אחת הרימה את הכפפה, בנתה מודל, לא יודע אם שמתם לב, אבל היא בנתה את המודל מכל מיני גלילי נייר מהמרכז של ניירות טואלט ומגבות ידיים וכל מיני כאלה, והדביקה אותם, ריססה בספרי לבן והגישה לחבר השופטים, והיא לקחה מקום ראשון. וכל הארץ רעשה מזה, איך זה אחת שאפילו אין לה BA באומנות לוקחת, זה היה 30,000 דולר הפרס הזה בזמנו. אבל מאחר שזו הייתה תחרות פתוחה אז אי אפשר להעיר עליה, וכולם כעסו, אבל היא לקחה את הפרס. זה נולד כמלון היאט, הוא נפתח יחד עם אינתיפאדת האבנים של 87. ידע צרות מאז, בסופו של דבר, גנדי נרצח פה, כן. בסופו של דבר, זה נמכר לרשת דן, והיום זה נקרא דן ירושלים. אנחנו עולים לכיוון האוניברסיטה משמאל,
בית הקברות הצבאי הבריטי, פה קבור ויליאם שייקספיר. ויליאם שייקספיר קבור פה. כן. כן, ויליאם שייקספיר, נהרג בנובמבר 1917, קבור כאן. נהרג בקרבות על נבי סמואל. חייל בריטי בשם ויליאם שייקספיר. פחות או יותר בציר הזה נוסע אמרם עם הטנקים שלו, עוד מעט תראו אותו כשהוא יעמוד ויספר, נוסע אמרם עם הטנקים שלו לכיוון אוגוסטו ויקטוריה. הכניסה, איפה שפנינו ימינה, זה בדיוק גבעת המבטא בצד שני של הכביש. הבניין הישן של בית חולים הדסה זה הבניין כאן משמאל. ההר היה חפור, היה כאן, הצליחו להבריח די הרבה נשק לפה, הרבה מעבר למה שהיה מותר, והאנדרטה לזכר יחידת מצוף, שהייתה יחידה ששלטה כאן בהר, נמצאת בצד ימין. הכיכר הקטנה בצד ימין, זה אנדרטה למצוף. אחרי 67 נבנה כל הקמפוס משמאלנו. אמרם יספר את זה.